שלום לכולם, אנחנו בפרשת עקב. פרשת עקב יש לנו מצווה חשובה מאוד, יומיומית, משמעותית מיותר. היא ברכת המזון, אומר פרשתנו, ואכלת ושבעת וברכת השם אלוקיך על הארץ טובה אשר נתן לך. ברכה של המזון קשורה לארץ, בביאתנו לארץ. הארץ השתבחו בשבעת המינים, שממנה יוצא גם הלחם, וצריכים להודות להשם, וזו ברכה שהיא ודאי מן התורה. מה בדיוק מן התורה ומה עם דיני ברכת המזון, קצת נעסוק היום. הגמרא במסכת ברכות בדף מ"ח אומרת, אמר רב נחמן, משה תיקן לישראל ברכת הזן כשירד המן, יהושע תיקן להם ברכת הארץ שנכנסו לארץ, דוד ושלמה תיקנו את בוני ירושלים, דוד תיקן על ישראל עמך ועל ירושלים, ושלמה תיקן על הבית הגדול והקדוש, כי נבנה הבית בימי שלמה המלך. הטוב והמיטיב זה ברכה מיוחדת שנתקנה כנגד הרוגי ביתר. הגמרא מביאה עוד ברייתא, תנו רבנן, מניין לברכת המזון מן התורה, שנאמר, ואכלת ושבעת וברכת. זו ברכת הזן, את השם אלוקיך, זו ברכת הזימון על הארץ, ברכת הארץ, הטובה בונה ירושלים. ובקיצור, גם מביאה מקור, מקור תנאי, שברכת המזון הוא בעצם דברת מהפסוק שלנו. שאלה היא מה בדיוק בדאורייתא, מה הוא לא דאורייתא, זה עכשיו מה שנברר. אז בדף ט"ז מסכת ברכות, הגמרא תוך כדי דיון בנושא של פועלים, איך הם מתפללים ואיך הם מברכים, אומרת ברייתא והתניא, הפועלים שהיו עושים מלאכה אצל בעל הבית, קוראים את שום המתפללים, מותר להם בזמן מלאכתם לקרוא קריאת שמע ולעמוד ל-18, ואוכלים פיתם, ואין מברכים לפניה, לא מברכים המוציא, אבל מברכים לאחרי השתיים, יש להם שתי ברכות אחרי. מה הם? כיצד? ברכה ראשונה כתקנה, ברכת הזן כרגיל. ברכה שנייה פותח בברכת הארץ, וחולל בוני ירושלים ברכת הארץ. ברכה שנייה הוא מתחיל בנודה לך, ומכניס בפנים גם את הברכה השלישית וחותם. זאת אומרת, עושה מהברכה שתיים ושלוש, עושה אותה ברכה אחת. שואל התוספות, וחותם בברכת הארץ, אבל גבדים מדאורייתא, איך אפשר שפועלים יורידו ברכה אחת? הרי לכאורה שלוש הברכות כפי שראינו בברייתא הם דאורייתא. גם ברכת הברכה הראשונה, גם השנייה וגם השלישית. אז איך בגלל לחץ בעבודה הפועלים יכולים להוריד ברכה? אומר התוספות חידוש גדול, יש כוח ביד חכמים לעקור דבר מן התורה, הועיל מטרודים מלאכת בעל הבית. כיוון שהם טרודים מלאכת בעל הבית, וזה הפסד או צורך גדול, חכמים עקרו מצווה מן התורה, אחת מהברכות של ברכת המזון, וקיצרו את זה לפועלים עבור כך שבעל הבית לא יפסיד. זאת אומרת, עולה מהתוספות ששלוש הברכות הן ממש כפשוטו דאורייתא. ברמב״ם נשמע טיפה אחרת, או ניתן להבין אחרת, כתוב מצוות עשה מן התורה לברך אחר המזון, ואכלת ושבעת וברכת, ואינו חייב לכן שבע, מדברי סופרים אפילו אכל כזית. טוב, אז הוא רק אומר באופן כללי, צריך לברך, הוא לא אומר מה צריך לברך, והוא אומר, ומדברי סופרים, כלומר מדרבן לברך על כל מאכל קודם שיהנה. זה כמובן דבר דרבני, כל ברכות הנהנין קודם האכילה. אבל מה מוגדר כברכת המזון דאורייתא? אז בפרק ב' הוא כותב, סדר ברכת המזון, ראשונה הזן, השנייה הארץ, בוני ירושלים, הראשונה על ידי משה, השנייה יהושע, השלישית דוד המלך. והוא מביא את הדין של הפועלים, שהפועלים מקצרים את הברכה, עושים את השנייה והשלישית כברכה אחת, כוללים את בוני ירושלים בברכת הארץ. אז הכסף יש למציע לבאר את הרמב״ם כדעת הרמב״ן. מביא רמב״ן שאומר, אין למטבע, וכתב הרמב״ן, אין מטבע לברכת המזון מן התורה, הצטווינו לברך אחר האכילה כפי דעתו. זאת אומרת, אין נוסח של ברכה מדאורייתא, אלא צריך להודות להשם על המזון. כך כותב הרמב״ן. כן? מביא מספור בגמרא שיש את בנימין הרואה, שהיה אומר, בריך רחמנא דאי פיתא, ברוך השם שברא את הפת הזאת. והנביאים, והוא הנביאים, ותקננו את הנוסח המדויק, אבל כן, יש ברכת הארץ, ברכת הזן, ברכת ירושלים. אבל מדאורייתא זה להודות להשם כללי. והכסף איש נטוען שייתכן שזה גם דעת הרמב״ם. אומר, מדברי הרמב״ן שכתבתי בסמוך, כמו רבינו כתב בספר המצוות, לברך האכילה ולא לדעתו זל, הפסוקים הם אסמכתא. כיוון שטוען הכסף איש שגם הרמב״ם סברי כרמב״ן, שהמצווה דאורייתא היא לא שלוש ברכות, אלא לברך ולהודות על האכילה, וחכמים תקנו את השלוש ברכות, ממילא מובן הברייתא שפועלים יכולים לקצר בחמת התרדה במלאכה, ולקח את הברכה השנייה והשלישית ולעשות אותם לברכה אחת. למה? כי כל הברכות הם בעצם מדרבנן. העיקר הודת על השם, יצאת בחובה דאורייתא. ככה מבין הכסף משנה שהרמב״ם חולק על התוספות וסובר ששלוש הברכות הם לא מדאורייתא, רק ההודעה היא דאורייתא, והרמב״ם סובר כמו הרמב״ן.
אבל הדגיזה הזו לא כך פשוטה, כי יש לנו רמב״ם נוסף. הרמב״ם אומר בי שאכל ושכח ולא ברך, אם נזכר קודם שיתעכל למזון, חוזר ומברך. נתעכל למזון, אינו חוזר ומברך. וכן אם נעלם ולא ידע, אדם יסתפק, מה שחשוב, הוא לא זוכר אם הוא ברך המזון, או לא ברך ברכת המזון, חוזר ומברך, כל עוד לא יתעכל. אם זה אדם בשיעור עיכול, מספק, הוא חייב לחזור ולברך. בא הראשון לציון זה רבי חיים הקדוש. ואומר, מפה זה קחה קושייה גדולה לסבר הכסף משנה. הכסף משנה טען שעיקרו, שעיקר ברכת המזון היא דאורייתא, אבל הברכות הן מדרבנן. לא יכול להיות, שואל פה הראשון לציון, שהרי קשה, אם כן, למה, מה היא כתב הרמב״ם, אם נעלם ולא ידע בברך, חוזר ומברך. הפשט והרמב״ם, שאדם שלא זוכר אם ברך ברכת המזון או לא, הוא חוזר ומברך, ספק דאורייתא לחומרה, את כל ברכת המזון. זה פשוט הדברים, חוזר ומברך, הוא לא, אם הוא חוזר ומברך, פשוט המילים, כל ברכת המזון. אז רואים שהכל דאורייתא, לא רק העניין של ההודעה, הוא צריך לברך גם אחר ראשונה ושנייה ושלישית, אז הכל הוא דאורייתא. ואם כמו הרמב"ן, הוא צריך אולי להגיד רק הברכה הראשונה, ההודעה הראשונה, וזהו, וזה מספיק לחזור. ותו, עוד שאלה, איך רצי לומר שאין מן התורה אל ברכה אחת, והרי כתוב ברכת הטוב והמיטיב לב דאורייתא. זאת אומרת, הגמרא אומרת על ברכת טוב האמיתיב שהיא לא דאורייתא, מה מדבר על זה? אז משהו ששלוש הברכות הראשונות היא דאורייתא, טוב האמיתיב, תוקנה לי הרוגי ביתיו. אז גם זה מסתבר שהיא דאורייתא. אם כך, איך נסביר את הרמב״ם? אומר, האור יצא מה שנראה בעיניי לומר שמדאורייתא לא מוכל לברך שלוש ברכות אלא שלושה דברים על המזון ועל הארץ ועל ירושלים. ויש משמעות שברך ברכה נפרה, ויש משמעות שברך על כל אחת והדבר מסור לחכמים. זה פתרון מאוד מעניין. מדאורייתא צריך לברך על שלושת העניינים הללו, של המזון, של הארץ, של ירושלים, זה מדאורייתא. לא רק ההודעה, אלא גם תוכן הברכות, על מה מברכים, זה גם מדאורייתא. האם אבל להציג את זה כשלוש ברכות, או ברכה אחת שכוללת שלושה עניינים, זה הדבר מסור לחכמים. החכמים יכולים, זה הדבר שחכמים יכולים לקראות עיניהם. ולכן הם תקנו לפועלים, להצמיד שתי ברכות לאחת, זה בסדר. העיקר שאתה מזכיר את שלושת העניינים, ברכת המזון, ברכת הארץ, עניין ירושלים, זה העניין דאורייתא. האם צריך שלוש ברכות או לא? זה מסור לחכמים. לכן חכמים לפועלים, בדרך כלל נתנו לך שלוש ברכות, וחכמים לפועלים קיצרו את זה לשתי ברכות בלבד. זה ככה מסביר ראשון לציון את העניין הזה. לגבי הזכר ברכת טוב האמיתיב, מסביר הרב סולובייצ'יק, ברור בגמרא, שאם ברור בגמרא שעל ברכת טוב האמיתיב על הרוגי ביתר תקנוע, שואל הרב סולובייצ'יק, אז איך יש מאן דאמר בגמרא שאולי הטוב האמיתיב היא דאורייתא? הרי אם זה תוקן בימי הרוגי ביתר, אז איך זה יכול להיות דאורייתא? הוא מסביר רעיון מאוד מיפה. הוא אומר שהמחלוקת בגמרא אם טוב האמיתיב הוא דאורייתא או לא דאורייתא, אין הכוונה היא שחובתה מן התורה. ודאי שטוב האמיתיב תוקן הרבה אחרי התורה. אלא למי שסובר שהטוב האמיתיב דאורייתא, הכוונה היא שאחרי שחכמים תקנו טוב אמיתיב, זה הפך להיות חלק אינטגרלי מברכת המזון. ברכה רביעית של ברכת המזון. ולמען דאמר טוב אמיתיב ומדרבנן, הכוונה היא שרבנן לאחר שלושת הברכות הוסיפו עוד ברכה, ולא חלק אינטגרלי מברכת המזון. למה זה משנה? אומר הרב סולובייצ'יק, נביא מספר נפקמינות, האם זה טוב אמיתיב וחלק אינטגרלי מברכת המזון, או לא חלק אינטגרלי מברכת המזון. אחת, אומר השולחן ערוך, שמי שאכל ולא יודע אם ברך או לא, צריך לברך ברכת המזון מספק. אמרנו שאדם שמסתפק אם הוא ברך ברכת המזון או לא, צריך לחזור ולברך את ברכת המזון. היום גם צריך לברך את הברכה הרביעית, הטוב האמיתיב מספק. אומר הרב סולובייצ'יק, תולו החקירה הזאת, מחלוקת באחרונים. אם נאמר שטוב האמיתיב תוקנה להיות חלק מברכת המזון, מספק גם חוזרים עליה. אבל אם ברכה נפרדת, נספח, אז אדם שבספק צריך לחזור על ברכת המזון, ולא על ברכת הטוב והאמיתיב. זה נפקא מינה ראשונה. נפקא מינה שנייה, אם צריך שתהיה ברכת הטוב האמיתיב דווקא במקום שאכל, כגון ג' הברכות הראשונות, אם הוא חלק יותר גדול צריך, ואם לא, אז לא. אחת ההלכות הידועות בדיני ברכת המזון, שאדם חייב לברך במקום אכילתו. באמת, רק בדיעבד גדול, אם הוא הולך, הוא יכול בדיעבד לברך במקום אחר. אבל ודאי צריך לברך לכתחילה במקום אכילתו. האם גם ברכת הטוב האמיתיב צריך לאכול אותה, לברך אותה במקום אכילתו? הדבר הזה תלוי במחלוקת שאמרנו. אם החלק בברכת המזון, ודאי שכן. אם היא ברכה שתוקנה כהודעה נפרדת, אז זה לא חייב להיות במקום שאחר. קמין השלישית, מביא מחלוקת ראשונים מאוד מעניינת, הרב זובייצ'יק, בדברי הרמב״ם כתוב, יש מי שמוסיפים בברכה מעין שלוש, קודם החתימה, כי אל טוב ומיטיב אתה, שהוא מעין ברכה רביעית.
כן, ברכת מעין שלוש, ברכת על המחיה, אז יהיה עובר עם המנהג שמוסיפים כי אל טוב ומיטיב ואתה, את המילים הללו, שזה קיצור של הברכה הרביעית. ויש מי שאומר שלא תקנו ברכה רביעית, אלא ברכת המזון, ויש מי שאומר שלא צריך להגיד כי אל טוב ומיטיב ואתה, כי ברכה רביעית הוא קנה רק ברכת המזון ולא במעין שלוש. גם פה זו אותה מחלוקת. האם טוב ומיטיב ואתה לחלק ברכת המזון, ממילא צריכה גם להיות לתזכורת במעין שלוש. ואם היא רק ברכה נפרדת, אז אין לתזכורת. כמין הרביעית, ישיבה. היה בשולחן ערוך, צריך לשבת ברכת המזון. כן? האם גם בברכה רביעית, גם צריך לשבת. אז גם בזה, משנה מרובים מחלוקת, האם צריך לשבת ברכה רביעית או לא, עוד פעם, תלויה בנקודה הזאת, האם חלק ברכת המזון צריך לשבת, ואם לא, אז לא חייבים לשבת. נפקמין החמישית, האם יש לנו הלכה שאדם שהשתהה בברכת המזון, עשה הפסק ולא המשיך את הברכה, אם הוא שהה כדי לגמור את כל ברכת המזון, צריך להתחיל את ברכת המזון מן התחלה. מה הוא נחשב שהה כדי לגמור את כולה? האם זה עד סוף ברכה שלישית, או עד סוף הברכה הרביעית? תלוי במחלוקת הזאת, האם הטוב אמיתי והיא חלק ברכת המזון או לא. והמנפקמין האחרונה, שקשורה דבר שקורה מאוד, לאדם ששוכחים בשבת רצה וחליצינו, אומר הרמב״ם שכח ולא יזכיר בשבת רצה, אם נזכר קודם שהתחיל ברכה רביעית, אם הוא נזכר לפני שברוך אתה הטוב המיטיב, אז הוא יכול להגיד את הפסוק שנתן שבתות למנוחה, את ההיגד הזה, ולהמשיך את הברכה. אבל אם הוא נזכר אחרי שהתחיל ברכה רביעית, פוסק וחוזר לראש הברכה, ברכת המזון, צריך להתחיל את רמת חלה. הרייבד משיג, למה? גם אם התחלת ברכה רביעית, הרי זה לא שונה מהרייבד מתחנונים, משרגילו מהתחנונים אחרי תפילתו. כמו שאדם אומר, אלוקאי ניצור בסוף 18, הוא עוד לא עקר את רגליו, הוא יכול עדיין, הוא עדיין ב-18, אז גם פה הוא יכול, לא צריך לחזור לראש, הוא יכול להכניס פה את המשפט של נתן שבתות למנוחה. יכול להיות שבחוק את הרמב״ם הרי, וגם את לא בנקודה הזאת. לפי הרמב״ם, רק שסיימת את שלוש הברכות, הברכה הרביעית, הסתמה ברכת המזון, הברכה הרביעית היא ברכה עצמאית, אז ממילא צריך לחזור מיד לראש. הרי ודראה את זה כתחנונים כמו אלוקאי ניצור של 18. זה המשך ברכת המזון, וממילא אפשר גם שם לומר את השנתן שבתות למנוחה. אז אם נסכם, ראינו בעצם את המקור של ברכת המזון מדאורייתא. המחלוקת, מה מדאורייתא? האם לפי התוספות שלוש הברכות היא מדאורייתא? לפי הרמב״ן ראינו שהעניין של הדאורייתא הוא להודות להשם, וברמב״ם ראינו גם גישה שצריך להזכיר את שלושת העניינים מדאורייתא, אבל לא שלושת הברכות מדאורייתא. ולאחר מכן עמדנו על מעמדה של ברכת הטוב המיטיב, האם הוא חלק אינטגרלי ברכת המזון או ברכה שנוספה לברכת המזון. שבת שלום.